Alors nous sommes au 5 de la rue Chazonich à Bnei Brak, devant l'immeuble de la maison de Rav Steinman, le grand de la génération, le Rosh Yeshiva. אדם צריך לחשוב, לא הכי בעברים מה שעיקר, רק הזוך, מה שיותר זך, יותר חצוי, וזה מה אנחנו עושים. הקדוש ברוך הוא יעזור שנזכה כל אחד להעלות את עצמו בתיאוריה השמיים, להשתפר קצת, נזכה להתרומם עד שנזכה מהר עולמנו לגאולה האמיתית ומהר בימינו אמן. On a la chance aujourd'hui de pouvoir rentrer chez lui, voir où il vivait, voir sa chambre, où est-ce qu'il étudiait, et essayer de comprendre la vie d'un Gadolador, d'un grand de la génération. Venez avec moi. Alors là, nous sommes dans le salon du Rav. Je ne sais pas si vous pouvez voir tous les Sfarim, bien sûr, mais surtout regardez les murs où habitait le Rav. Quand on voit ça, sans peinture, sans rien. La simplicité. La simplicité. Ici, les gens venaient pour poser des questions. Le matin, il étudiait ici le matin avec quelques élèves. Et aussi beaucoup d'enfants de Talmud et Torah venaient étudier et venaient poser des questions et prendre des brachot chez le Rav. Il priait aussi. Regardez ici, il y a le Sefer Torah du Rav. À la fin de sa vie, il prie ici tous les matins. Et vous voyez ici 6 tzedakot, même plusieurs tzedakot. Alors Rav Mishan, peut-être vous pouvez nous expliquer pourquoi il y a autant de tzedakot et pas une seule tzedaka qui pose sur la table. 6 קופות צדקה שבכל בוקר לפני שהוא היה נכנס להתפלל, הוא היה נכנס מהפתח עם טלית ותפילין לחדר, והוא היה נעצר פה ומניח פרוטה של 10 אגורות, בכל קופה הוא היה שם פרוטה והיה ממשיך למקום שלו. התלמידים שהם ראו את זה, את המנהג הזה בכל בוקר, שהוא שם פרוטה בקופה ו6 קופות, שאלו אותו פשר הדבר, למה הוא עושה ככה? הוא אמר שהרי לפני 50-70 שנה היה לנו את השואה, ובשואה נהרגו 6 מיליון יהודים. ובתוך ה6 מיליון יהודים יש הרבה אנשים שאין מי שיאמר עליהם קדיש, ואין מי שיהיה להם זכויות, שילמד לנשמתם. אני בכל בוקר שם פרוטה אחת כנגד מיליון שנהרגו. עוד פרוטה כנגד המיליון השני. ככה 6 קופות כנגד 6 מיליון, כי בעולם הבא כל צדקה וכל פרוטה שנותנים לטובת נשמה מסוימת, היא רצה כמו אוכל וכמו אוויר לנשימה. אז בכל יום אני זוכר אותם ונותן 6 פרוטות לצדקה בשביל זה. זה הייתה המחשבה שלו על אלה שלא נמצאים איתנו בחיים. במקום הזה, בשולחן הקדוש הזה, היה יושב הרב שטיימן במקום הזה, לצידו היה יושב המלמד של התלמוד תורה, ובצד הזה היה יושב המנהל של התלמוד תורה. מדי יום ביומו היו יכולים לראות שנכנסו פה בדלת הזאת הרבה ילדים. Alors voici la chambre du Rav, où le Rav dormait, son lit. Il dormait ici. Et il étudiait une grande partie de la journée ici, sur cette table-là, ou ici, avec ce stander. Et si vous voyez bien ici, il y a une chaise qui n'a pas de dossier. Et pareil sur son lit, donc il s'asseyait, il n'y avait pas de dossier. Et une grande partie de la journée, il étudie ici. Alors Rav Mishan, 2 questions. Pourquoi déjà il n'y a pas de dossier sur sa chaise? Pourquoi il n'avait pas une chaise normale, bien confortable pour bien étudier? Et deuxième question, si vous pouvez nous dire, c'était quoi une journée type du Rav Steinman? סדר היום בחדר הקדוש הזה, הרב כבר בשעה 4 בבוקר, כל יום במשך 365 יום, היה קם כבר לפני 4 בבוקר, ובשעה 4 בבוקר היו מגיעים המניין של נצח חמה לחדר הזה,
וכל אחד היה אומר את ברכות השחר בקול רם, וראש הישיבה הרב היה אומר אמן על כל ברכה וברכה. אחר כך היה לרב שיעור למניין, היו לומדים מסכת זבחים. במשך שנים רבות, עד שסיימו את המסכת, זה מקצוע גדול מאוד בסדר קודשים, שהרב היה מלמד בחדר הזה. אחר כך הרב היה הולך לחדר התפילה כמו שראינו, ומתפלל שם בנץ החמה. הרב אחרי התפילה חוזר לפה, ובמשך שנים רבות, למעלה משעה שלמה, הרב היה קורא תהילים. בספר הזה הרב היה קורא תהילים, הוא מזכיר את כל השמות של עם ישראל ואת הצרות שלהם. במשך שעה ארוכה הוא היה קורא תהילים. בשעה 8 בבוקר היה לו חברותות ושיעורים עד שעה 1 בצהריים. 1 בצהריים הרב היה הולך להתפלל מנחה בחדר הסמוך. לאחר מנחה לרב היה קבלת קהל עד 2:30. 2:30 הרב היה הולך קצת לנוח, עד שעה 3 הרב היה הולך לשכב, ובשעה 3:30 היה לרב חברותה עד שעה 7. הרב היה לומד איתם מסכת שבת, ובמשך שנים רבות הרב הוציא את הספרים שלו בשעות האלה. אחר כך הרב בשעה 7 היה נכנס לחדר הסמוך, מתפלל תפילת ערבית. אחרי ערבית היה קבלת קהל, ובמשך השנים הגיעו עשרות אנשים, ופעמים זה היה מגיע למאות אנשים. הרב היה שומע כל אחד ואחד בסבלנות, הוא עונה לו, האחד בשלום בית, אחד בפרנסה, אחד בייעוץ. ככה עד 9 בלילה הרב היה מקבל את האנשים. בשעה 9 בלילה הרב היה חוזר לפה ולומד עוד חברותה משעה 9 בלילה עד 12:30. כל יום הרב היה מוסר פה שיעורים בחדר הקדוש הזה. הרב היה מלמד תורה לכל מי שרצה לשמוע בתלמידים שלו, וככה יצא כל הספרים שהרב חיבר. בשעה 12:30 עד שעה 1:15 בלילה הרב היה מקבל את כל ראשי הישיבות, את כל אלה שיש להם מוסדות. הרב היה מייעץ להם מה לעשות בענייני כל מיני בחורים, ובסביבות 1:15, 1:30 הרב היה הולך לנום על המיטה שלו עד שעה קרוב ל4, שהרב היה אז קם לשיעור ואחר כך נץ החמה. ככה יום יום במשך עשרות שנים. זה הכל היה בחדר הקדוש הזה, שזה קודש הקודשים, וזה היה מקום של תל פיות של כל עם ישראל בארץ ובעולם. אם נסתכל על הכיסא, הכיסא אין לו משענת. היה סטנדר ולא היה משענת. במשך שעות היום הרב היה יושן על המיטה ולא היה לו משענת מאחורי הגב. התלמידים ששמו לב שאלו אותו למה הרב לא יושב על כיסא עם משענת. אמר להם הרב בפשטות, כל זמן שאין לנו את בית המקדש ומשיח לא הגיע, אם הכיסא של הקדוש ברוך הוא לא שלם, איך אני אוכל לשבת בעולם הזה על כיסא עם משענת ולשבת בצורה טובה? Alors là, on est dans la cuisine du Rav Steinman. Comme vous pouvez voir, toujours pareil, la simplicité, pas une grande cuisine équipée, le plus simple possible. Et comme vous pouvez voir, il n'y a pas de peinture, tout est très ancien, rien n'a été changé depuis très longtemps. Rav Michel, on ne comprend pas, on sait qu'il y a énormément de personnalités qui sont venues ici. Comment ça se fait que personne ne lui a dit peut-être, Rav, est-ce que vous voulez qu'on vous peigne? Est-ce que vous voulez qu'on refasse un peu la décoration de votre cuisine? Si vous pouvez nous expliquer comment ça se fait que c'est resté comme ça. הגיע פעם משלחת גדולה מאוד של אנשי עסקים לבקש ברכה, ובתוך המשלחת הזה היה המנכ"ל של חברת טמבור של צבייה, ושהוא ראה את הבית ואת המצב של הקירות ושל הבלטות, הוא בא למרן ראש הישיבה והוא אמר לו, אני רוצה לזכות לשפץ את כל הבית, שהראש הישיבה יגור במצב אנושי, במצב שאפשר שיהיה יישוב הדת. ראש הישיבה אמר לו בשום פנים ואופן, אני רוצה לגור בכזה מצב
זה טוב לי. התעקש המנכ"ל של טמבור ואמר לו, אני רוצה לזכות לחיי העולם הבא, שיהיה לי מצווה שזכיתי לשפץ את הדירה של גדול הדור. אמר לו הרב שטיימן, אני גם רוצה עולם הבא. אני מעדיף להישאר במצב הזה. זאת אומרת, ההרגשה של הרב שטיימן היה שהעולם הזה זה עולם של עריות. העיקר הפרנסה זה בעולם הבא. שם מקבלים את השכר. מספרים שפעם בא זוג שהיה להם בעיות בשלום בית. הם באו לרב שטיימן, נכנסו לבית, עמדו בחדר קבלת קהל. אחרי כמה דקות שהם היו פה, חזרו על עקבותיהם ולא היו צריכים את ראש הישיבה. הרבנית שאלה, מה קרה? אתם לא מרגישים בנוח? קרה משהו? הרי באתם לשאול את הרב. אמרו לרבנית, היה לנו נידון, בעיה שלום בית, לקנות רהיטים מסוימים, והתווכחנו בדיוק מה צריך לעשות. כשבאנו לבית של גדול הדור וראינו את הבית שלו, נפטרו לנו כל הבעיות. השלום בית שלנו חזר, ראינו מה זה חיים אמיתיים ולמה אדם צריך לשאוף.